מעבר דירה הוא לא תמיד פשוט, בעיקר לא לילדים שהורגלו כל חייהם לסביבה מסוימת. אז איך מתמודדים? שלום למדריכת ההורים מיטל פרנס. שלום נפנה, תודה. עוברים דירה, קודם כל שיהיה בשעה טובה. חשוב שבאמת נכין את הילדים שלנו לקראת המעבר כמו שצריך. יש כל מיני כללים שכדאי שבאמת נעקוב אחריהם, אבל בגדול, מעבר דירה ממש לא חייב להיות טראומטי. ההצעה הראשונה שלי, קחו אוויר, תנסו כמה שיותר אתם להיות רגועים בתוך הדבר האלה, ורוב הסיכויים שאלה האנרגיות שיעברו לילדים שלכם. אז ילדים, כמו שרובנו יודעים, זקוקים לשגרה, זקוקים לביטחון, ליציבות, ולכן כשאנחנו עושים איתם שיחה בדבר המעבר, כדאי שנדבר איתם על מה נשאר קבוע ומה הולך להשתנות. סבתא עדיין תגיע אלינו פעם בשבוע, אבא ייקח אתכם בבוקר לגן, אני אחזיר אתכם מהגן. כל מה שהולך לא להשתנות, הצעצועים, החפצים שעוברים איתנו, כל מה שהולך להיות קבוע, כדאי שיתווך ויעבור בצורה הזאת, ככה זה יעזור להם באמת להישאר רגועים. קחו אותם לפני כן לשכונה החדשה, תעשו סיור בבתי ספר, סיור בגנים, הזדמנות מצוינת לעבור בגן שעשועים השכונתי, אולי להכיר חברים חדשים שכבר יהיו ככה עוד לפני המעבר דירה אפילו. תהפכו אותם לעזר לדבר הזה, תעזרו בהם, תנו להם להיות פעילים, תנו להם לתרום. זה יכול להיות באריזה של החפצים, זה יכול להיות בבחירה של ריהוט חדש לחדרים שלהם. לגדולים יותר אפשר לתת לבחור חדר, אם זה מתאפשר מבחינתכם כמובן. ואם אנחנו מדברים על המתבגרים, אז רוב הסיכויים שמה שאותם הכי יטריד זה החברים שלהם, הפרידה מהחברים. אז בשיחה איתם אנחנו באמת נדבר על איך אפשר בכל זאת לשמר את הקשר, אם זה בסופי שבוע, אם זה בחופשים, בטלפונים, תמצאו איתם דרכים יצירתיות, איך עדיין יוכלו להישאר בקשר עם החברויות שקיימות להם. ומתבגרים זה סערה של רגשות ושל המון דברים, וגם בקטנים בכלל, תנו לילדים שלכם להביע את שלל הרגשות שקיימות כתוצאה מהמעבר. זה יכול להיות כעס, זה יכול להיות תסכול, זה יכול להביא איתו המון דברים. תהיו שם מיכל ועוגן, להכיל, לשמוע את הדברים ולא להילחץ. ילדים עושים הסתגלויות ומעברים בדרך כלל הרבה יותר טוב מאיתנו. תזכרו את זה ותשדרו להם בעיקר שאתם סומכים עליהם ומאמינים בהם, ושיהיה המון בהצלחה. אחלה טיפים. אהבנו ממש. תודה רבה.